חיפה. אני מועד עודה, אני תפקידי בעדה, אני מזכ"ל העדה ואני אחד המדריכים שעושים את הדרכות פה במרכז העדה. היום נעשה שני דברים. דבר ראשון, ניכנס למסגד, נדבר על מסגד, אלמנטים של מסגד באסלאם, תפילות, אלמנטים של תפילות באסלאם, ואחרי זה נרד עולם למטה, נדבר בעומק על העדה, מי זו העדה אחמדית, מה עקרונותיה, על השכונה, כבר מיקי התחיל להם השכונה, מאיפה הגיע עודה. לא תשטויות, לא, בסדר, לא. מה אתה מוכן? שני דברים לפני שניכנס למסגד, בבקשה לא לעבור את השטיח בכלל, ונשאר בשקט כמה שאתם לפני המסגד, ואפשר לצלם. ביי. אני מלא פה כל יום שישי. זה השני שלי. אוקיי, זה המסגד. המסגד פה נבנה יחסית חדש ב-1990 בשלמותו, איך הוא נראה היום. הוא יכול להכיל 400-450 אנשים באזור הזה. זה האזור של הגברים. עזרת נשים, מקום הנשים, מקום העליון. מה שמעליכם, יש פה עזרת נשים ויש פה וילון לשמוע את הדרשה או את התפילה. הכיוון של התפילה הוא לכיוונה של מקה. רואים את הכתובה שמולכם? זה הכיוון של התפילה. אז כל מי שרוצה להתפלל חייב לפנות את פניו או פניה כלפי מקה בתפילות שלהם. אנחנו כרגיל מתפללים 5 פעמים ביום. התפילה הראשונה מתחילה בשעה 5 בבוקר, והתפילה האחרונה נגמרת בשעה 9 בערב, ויש 3 תפילות ביניהם, אז ביחד 5 מועדים, 5 זמני תפילה כל יום. באסלאם יש 2 סוגי תפילות. יש תפילת יחיד ויש תפילת רבים, או תפילת מניין, כמו יש ביהדות. שתפילת היחיד, כל בן אדם בוחר מקום מסגד ומתפלל את תפילת היחיד. תפילת רבים או תפילת מניין היא תפילה שיש בן אדם שמוליך תפילה. הוא נקרא מואזין. האימאם. האימאם. הוא עומד בראש המתפללים איפה שטיח הירוק בהתחלה, ואנחנו עומדים בשורות מאחוריו ומתפללים את תפילת הרבים. מניין באסלאם הוא לא 10, כמה? 100. 2. 2. אם יש 2 אנשים ויותר, אפשר לעשות תפילת מניין. אבל יש תהליך חשוב שאנחנו צריכים לעבור אותו לפני כל תפילה. צריכים לעבור תהליך של טהרה או התנקות, מה שנקרא בערבית וודו, שזה מנקים את הידיים עד המרפק, רגליים עד הקרסול, פנים, אף, אוזניים, שערות, צוואר, פה, כולו. זהו. כולו לא נחשב, כמו שאומר, לעשות מקלחת לא נחשב טהרה. זאת אומרת שאתה עושה את הכל, בגלל שאתה חייב לעשות את התהליך הזה שלב שלב ואיבר לפני כל תפילה. והשאלה היא למה? למה צריכים את התהליך הזה כל פעם, 5 פעמים ביום לפני כל תפילה? לטהרה יש כמה מטרות, ונתמקד באחד או 2 מהם, שהמטרה הראשונה היא הניקיון החיצוני של המתפלל או של המאמין. אם אנחנו עושים את זה 5 פעמים ביום, אז זה נבטיח שאנחנו אנשים נקיים חיצונית. נכון. המטרה השנייה היא העניין של הערנות והריכוז בתפילה. בעיניי לבוא להתפלל במסגד, בית כנסת, נסיעה, ואני בא ואני מותש ועייף ואני אומר יאללה נלך הביתה נגמור עם זה, אני לא יכול לעבוד, לא טוב. או שאני אבוא לבית תפילה ואני אתחיל להתפלל ואני אחשוב על המשחק היום ועל מדריך והכל ועל הילדים שלי ועל העמה והחיים לא, זה לא תפילה. אנחנו פה עשינו רק כמה תנועות והלכנו הביתה. העניין של הריכוז בתפילה הוא עניין חשוב מאוד, ולכן אני אומר תפילה היא לא מקום, הדבר שאנחנו עושים בו, קוראים מספרי קודש ועושים כמה תנועות וזה תפילה, לא. תפילה היא מפגש עם אלוהים, ולכן אנחנו צריכים להיות מוכנים וערוכים לפני כל מפגש כזה. כמו שאנחנו מתכוננים לפני כל פגישה חשובה בחיים שלנו, החומריים הפיזיים פה, אז לכן ככה זה תפילה. אז לכן להיות מוכנים וערוכים, ועם כל השיא הכבוד וההלכה לתפילה שלך, אז לכן אתה חייב לבוא
נקי ומוכן וערוך ומרוכז ורענן לתפילה. ועד פועל, אתם אופנוענים, אתם ספורטאים, יכולים לעמוד, מה אתם חושבים ככה כמו בני 90? סקינים. סקינים? צריכים להתגלח לפני. רואים. עד פה על מסגד ועל תפילות. יש שאלות בשני הנושאים האלו, אשמח לענות. כן. הבנתי שאין לכם ספרים שכל אחד מחזיק ספר. לא. כל אחד לפי הזיכרון שלו. לא. זה העניין ככה. העניין הוא שאנחנו מלמדים את הילדים מגיל קטן איך להתפלל, כי התפילה מורכבת משני חלקים. חלק מקריאה מספר הקוראן, וחלק השני מה שמספר התפילות. ולכן אנחנו מלמדים את הילדים מגיל קטן לפחות את הפסוקים או את הפרשות הקצרות בקוראן או כמה פסוקים שישתמשו בהם בתפילה. כל אחד לפי הרצון שלו, כל הורה, אבא, אמא, סבתא מלמדים את הנכדים או את הילדים את הפסוקים האלו ואיך להתפלל, וגם יש בית ספר גם מלמד שמה. אז לכן אנחנו מלמדים את מגיל קטן, משננים להם את הפסוקים האלו ואיך להתפלל. אז הם בא נגיד בגיל כיתה א', כיתה ב', אז יודעים את הכל. אז לכן אין משהו כאילו... רגע, רוצה בן אדם להתפלל והוא לא דתי והוא לא זוכר, אז מה הוא עושה? הוא בא לפה סתם ישר? אין דבר כזה. אין דבר כזה שבן אדם ש... הוא לא יבוא, הוא לא יבוא. הוא לא יבוא, אבל זה, בוא נגיד, אחוז קטן שלא יודעים מה בכלל, כי זה גם כן מלמדים בבית ספר. זה חלק מהבית ספר גם כן, זה לא כאילו... מהליבה. זה חלק מהחיים. גם מי שלא יודע לקרוא יודע. אפילו מי שלא יודע לקרוא, יש אנשים שהם בני 90 שלא יודעים, אבל לפחות הקוראן, כי הם לא יודעים אותו בעל פה, אז יודעים כאילו... שאלה? כן. אני לפעמים רואה מוסלמים מתפללים עם הנעליים, איך אתה מתייחס לזה? הם בחוץ. הם בחוץ. בחוץ, כן. מותר. בחוץ מותר. עוד שאלות? טוב, אז אנחנו רואים דברים לעולם, ישר, שמאלה. נתחיל. טוב. סליחה, אהלן וסהלן, וברוכים רואים עוד פעם. לא, זה הצבא שלהם. כן. הוא לא שייך. זה משפחת פשע, כנופיות פשע. לא, הסיפור. אז נראה שמיקי כבר דבר על העניין של הכביר והשכונה ומי הגיע לפה, מאיפה הגיע עודה, למה השם עודה והכל, אז לא אכנס לזה. אני אדבר על העדה, ואני פה, לפני שמתחיל, אני אגיד כמו דברים. מיקי היה, קיבלתי מייל אתמול מאחד האנשים שהיו איתך בקבוצה, מייל מרגש מאוד, על מה שהיה ביום שבת, ונעשה פולו-אפ, נעשה עוד פגישה נראה לי. לא ממך, מאחד האנשים שהיו איתך בקבוצה ביום שבת, ממש רגש אותי וכן העברתי את זה הלאה. אחד מהם, שאנשים יצאו מפה לעשות ככה. לא שיש קינים, אלא סקרנים. לחשוב על מה שקשור לדת, אלוהים, נביאים, אסלאם, הכל מה שקשור לדת. ואני נוטה להגיד דברים שהם חדשים, מוזרים, זרים, לא קונבנציונלי לאנשי דת, אבל זה אני. כבר מיקי התנסה בזה. אבל אני אוהב בסוף לשאול שאלות, תרגיש חופשי בשאלות שלכם, אני פה לענות, אם אני אענה, אני אנסה לענות. וזה רק הקדמה למה שמצפה לכם. העדה האחמדית היא העדה מוסלמית לכל דבר. הקוראן הוא הספר הקדוש שלנו, הנביא מוחמד הוא הנביא שלנו. היא העדה שהוקמה ב-1889 על לכבוד מירזה גולם אחמד בעיר קדיאן בחבל פונג'אב בהודו. שבאותה תקופת זמן, 1889 ועד היום, כל הדתות בכל העולם הם תקופת המתנה להופעתו או חזרתו של רפורמטור אחרית הימים, תחת שמות שונים. היהודים מחכים למי?
למשיח. הנוצרים מחכים למי? ישו. ישו. משיח שלהם. והמוסלמים מחכים למי? המוסלמים מחכים ל? מוחמד. לא, לא. לא. לי. גם למהדי ולמשיח וחדתו של ישו, תלוי מי שואלים, וגם הבודהיזם והזרדשטים ואחרים. מעניין שאיך כולם חווים אותה חוויה באותה תקופת זמן ועד היום, למרות שאין השפעה בין הבודהיזם לאסלאם ובין זרדשטים ליהדות, אבל איך שכולם חווים אותה חוויה. מעניין. השאלה האם אלוהים ישלח לכל דת מתקן משלה? גם שאלה, תענו עליה אתם, לא אני. אני עניתי כבר. לא שלא, אז אין אסור, אין בתפוס לפה, חופשי. שמעתם, נשמע הכל. האם בעצם יש אלוהים? גם זה תשובה. מעניין. אז ב-1889 קם מירזה עולם אחמד ואחרי התגלות אלוהית, והכריז על עצמו שהוא הרפורמטור המיועד. הוא לא בא עם דת חדשה, הוא לא בא עם ספר קדוש חדש, אלא הוא בא לתקן עניין חשוב בדתות היום, שנקרא עניין הפרשנות. שבעיניי היום אנחנו סובלים מאוד מפרשנות של יום בדתות. שבעיניי הצורה שאנחנו היום מפרשים את דברי אלוהים, אם זה באסלאם, בנצרות וביהדות, היא פרשנות שהפכה את הדת היום למקור של שנאה ואיבה, במקום שהדת תהווה מקור של שמחה ואהבה לכולם. לצערי הרב, הצורה היום שאנחנו מפרשים את דברי אלוהים, היא פרשנות שעשתה מחסום בין הבנות, בין אנשים, גם עמים וגם דתות. והגיע המצב האבסורדי בעיניי היום, שהפרשנות היום בדתות עשתה פילוג בין אנשים ששייכים לאותה דת. זה לא בין יהודים לנוצרים, בין מוסלמים ליהודים, אלא בין אותם אנשים, בין אותם יהודים, ואותם נוצרים ואותם מוסלמים. וזה בעיה מאוד רצינית. שספר קודש